שלום, אנחנו בפרק של עופר דוד, ואנחנו בעוד פרק של ביסט באטל, ואנחנו הולכים להמשיך. אז למי שעקב בטוויטר, בראת הלייב ויודע כבר, עשיתי פירמוט למחשב, ונמחיקה לי השמירה שבו פתחתי את כל השלבים, ואני לא יודעת שאני צריך לגבות את זה, בדרך כלל לסטים יש טענן שלו, הוא שומר הכל שמה, אבל לא, נמחק לי. אז מה שעשיתי במקום לעבור את כל השלבים מחדש, אגב, לא מצאתי שום דרך באינטרנט לפתוח את השלבים דרך הקבצים או משהו, אז אני עוד לוקח את הקבוצה השנייה של המשימות שיש, יש שתי קבוצות של משימות, ובוא נראה. דילגתי למשימות הראשונות, אנחנו במשימה חמישית ישר של הקבוצה השנייה, ופה אני צריך להרוג פינגווינים. עכשיו אנחנו הולכים להשתמש בידע הרחב שרכשנו בפרקים הקודמים כדי לנצח את כל השלבים האלה בקלות. אז בואו נראה, יש לנו גיר דיינוז באנימלס. אגב, לפני שנמשיך, אני רק רוצה להזכיר שהפרק הזה הוא שלישי חופשי, וזה הפרק השלישי. זאת אומרת שצריך להגיע ל-3500 לייקים כדי שתקבלו עוד פרק. ככה אני יודע שאתם רוצים שאני אמשיך. אז אם הפרק הזה מגיע ל-3500 לייקים, אני עושה עוד פרק, וכך הלאה וכך הלאה. בכל מקרה, בואו ניקח flamethrower. לא, רגע, זה כדי לשים על דברים. בוא ניקח דינוזאורים. יש לי רק 500. בוא, זה כלום. אז אולי כדאי, אני אקח משהו קטן, כמו הדינוזאור הזה, ואני אשים עליו flamethrower. זה להביור. בוא ניקח עוד דינוזאור, ונשים עליו flamethrower נוסף. הם ממש רומזים שהם רוצים שאני אשים flamethrower על הכל. אז אוקיי. הטיפ שלהם זה שאני יכול לשלוט על אחד מהחיות, אז אני פשוט אקח אותו. אם זה ייתן לי. אוקיי, אני לא מת. אני פשוט אשרוף את כולם. אוקיי, יש קצת בעיה עם הסאונד. אוקיי, תשרפו. אני אשרף אותם? אני חושב שכן. אוקיי, יופי, נשרפים. אוקיי, זה ממש כיף. וואי, שרף גם אתה. אוקיי, הרגו אותי. לא משנה. בוא ננסה להשתלט על אחד אחר. יש לי עוד אחד עם לאוויור? הנה, אתה, בוא לפה. לא, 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 לא. אוקיי, אני לא מת. הפינגווין, כן? ניצחתי? לא, יש עוד פינגווינים. אוקיי, בוא נעשה ככה. נשרף, פינגווין! בוא לפה, בוא נשרוף את הפינגווין. אוקיי, זה נשרף? שצריך לעבור עליהם קצת עם המנגל. בוא לפה, לאן אתה הולך? בוא לפה, אני שורף אותך. הוא נשרף? לא, תשרף? לא, לא לברוח, לא לברוח. נשארו לי רק שתיים, לא? או שרק זה. למה לא נשרף? מה זה הפינגווין על מוות הזה? מה? איך הוא הרג אותי? מה לזזל? גם אלה, הם נשרפים כבר שעה. הוא חי? הוא לא חי. למה אני יכול להיות בתוך האדמה? טוב, אלה, הדינוזאורים תקפו אותו, נו? כולה פינגווין. זה לא אמור להיות כזה קשה. אני אשלוט בו. אבל נגמרו לי הדינוזאורים מלא אביורים. אוקיי, אני אנסה פשוט לתקוף אותו בשיטה הישנה, אם הוא לא יהרוג אותי. יש לי 11 HP. זה מת, הוא חי. לא יודע, מתגלצ'ים פה, לא יודע מה קורה כאן. בוא ננסה להתחמק ממנו. ועכשיו ללכת אליו. לתקוף, לתקוף. לא הלך לי, לא לתקוף אותי, לא. לאן הוא הולך? בוא לפה. למה הוא לא מת? קשה בלי להביור, אוקיי. אני חושב שהוא פגע בי, בלא אני בו. אולי אני אתן לדינוזאור פשוט לעשות את שלו. הוא כנראה ימות. וואי, זה יכול להימשך ככה שעות. טוב, בינתיים שנלחמים, אני רוצה להזכיר שיש אפליקציה לערוץ. אפליקציה של סטיקרים. אם אתם רוצים דרך נוחה, בקלה לתרום לערוץ, ושאתם כן תקבלו משהו בתמורה, תלכו לפלייסטור ותחפשו X-Stickers. יש גם קישור בתור הסרטון. ונו כבר, כמה זמן? אוקיי, בוא נראו, נלחמים. לא, פשוט עוברים אחד לדע שני כל הזמן. טוב, זה לא יתקדם ככה. בוא נעשה ריסט. בוא נשים, לא יודע. בוא נשים מלא כלבים. אוקיי, רק שתיים. בוא נחליף את זה בעוד כלבים. אוקיי, זה 4 בכלבים במקום 2 דינוזאורים. אני חושב שזה משתלם. אני רק רוצה להשתלט עליו, כי יש לו להביור. מאוד חשוב לשמור על הלהביור. זאת הדרך היחידה להרוג אותם. בוא נראה, אני שורף כמה במכה. אוקיי, נראה לי שכן. בוא נראה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. שורף אותו, שורף אותו, שורף גם. אוקיי, הרגו אותי. לא משנה. נשאר לי מישהו חי. איפה הדינוזאור השני שלי? מה? איך הפסדתי? איך? יואו. לא אמור להיות כזה קשה. טוב, אני אוותר נראה לי על הדינוזאורים. ככה או ככה, אני רק צריך לשרוף אותם. נשים ככה, נשים עוד כלבים. יאללה, מלא כלבים. כלבי נקניקיה. אוקיי, נראה לי הם הורגים אותם מהר. אוקיי, הורידו את הראש רגע, אני עושה משהו. בוא נזיז אותם. נשים כלבים להביור פה, וכלבים להביור כאן. להביור. להביור, אוקיי, בוא נראה אם אני מצליח להשתלט עליו. אוקיי, נראה לי הם הורגים לי אותו, מרגו אותו. אוקיי, זה נראה שהם קצת הרגו אותו. אולי כלבים זה לא בחירה נכונה? נראה לי אני אחזור לרפטורים. רפטורים, להביור אחד. לא עשיתי רפטורים קודם, עשיתי את אלה. אוקיי, לא, אני יכול לשים מלא כאלה, יופי. אז יש רפטור אחד עם להביור, אני רוצה לשלוט בו. אם הוא לא ימות, אוקיי, יופי, הוא לא מת. יופי, בינתיים נלחמים שם. בואנה, הפינגווינים האלה רוצחים. גם קשה לפגוע בהם, נו, תפסיקו לזוז. אוקיי, זה נשרף, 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 נשרף. אוקיי, אוקיי, אני מצליח. למרות שנשאר לי קצת חיים, זה נשרף עכשיו. אוקיי, זה נשרף. זה לא בטוח אם הוא מת או שהוא תוקף. אני רק צריך לשרוף אותם. אוקיי, הוא נשרף. יופי. יש לי 3 חיים. דפק. בוא לפה, פינגווין. אוקיי, זה נשרף. אוקיי, זה הולך לשרף עכשיו. ונשאר לי עוד אחד שמה, אני רואה. יש לי 3 חיים, זה כלום. בוא לפה, בוא. בוא לפה. למה לא? אוי, הנה, הוא נשרף, הוא נשרף. אוקיי, זה אחרון? ניצחתי? כמו שניצחתי. ניצחתי! יאללה, יאללה, עכשיו, זה לא נותן לעשות את 6, מה, אני צריך לעבור את כל אלה? לא, לא, הנה, זה השלבים שעשינו פעם קודם, זה חסומים, הם כולם חסומים, זה לא שומר לי את זה, משחק מטומטם. טוב, אני לא אעבור את הכל בפרקים או שכן, בואי, מה יש פה? מעניין כמה אני צריך לעבור כדי לעשות את אלה, צריך את כולם? ממש מקווה שלא. טוב, בוא ננסה את זה, שלב 4, בוא נראה מה צריך לעשות פה. שלב 5 כבר היה ממש קשה, לקח לי הרבה ניסיונות להצליח, אז מניח שהמשימות פה יותר קשות, לא יודע. טוב, בוא נראה, יש לי פה חזירים וחמורים, אני צריך להרוג אותם בעזרת דינוזאורים, כולם יודעים שככה זה עובד. בוא נראה, בקושי יש לי כסף, אני פשוט אשים כזה מלא, זה הפתרון? דינוזאורים נגד, בוא נראה, חמורים.
החמורים, מה? אוקיי, לא, חשבתי את החמורים הורגים לי את כולם, למרות שהחמורים הם די חזקים. אוקיי, זה היה ממש מהיר, זה לא נחשב שלב, זה היה חימום כזה. אני נותן לעשות עוד שלב? נדן לפתח לי את אלה, בוא נמשיך לנסות. לא, כדורגל, אני לא רוצה, זה ארוך. בוא נראה את זה. אוקיי, זה שלב מעניין, יש לי פה טירקס, ויש לי פה מלא חזירים. אני צריך לשים להם ציוד שאני רוצה, זה שירגו את הטירקס, אבל לא סמכיות, אוקיי? אז בוא נראה. נגד טירקס אני חושב שמיניגן זה הפתרון שלי, בוא נשים מיניגן לכל החזירים, אני חושב שמיניגן זה הכי טוב. פעם קודמת ראינו נגד המגלודון המלך הזה, שמיניגן מאוד עזר, בוא נראה אם זה עוזר. פשוט יורים על כל דבר. פוגעים בו? מורגים אותו? אוקיי, אני חושב שהוא די מרסק אותי, לא נראה לי מת. מעניין כמה חיים יש לו, זה לא ממש רשום. אוקיי, הטירקס, אוקיי, הטירקס ניצח, בסדר. טוב, אז לא מיניגן. קיילן? אני יכול לשים להם כמה, נכון. וואי, זה סופר חזיר, מה זה? בוא נשים להם גם לאביורים. ונשים גם לייזרים? לא בטוח שלייזר עוזר נגד טירקס, אבל אוקיי. ובוא נשים עוד תותחים. בוא, יש לי מלא כסף גם. אני יכול לשים להם הכל קיצר. יאללה, עוד תותחים. אוקיי, עכשיו אין לי כסף. אוקיי, אם זה לא הורג אותו, אני לא יודע מה יהרוג אותו. תראו, זה עוד הפק. זה חזירים טנקים, לאביורים, מה הם לא עושים עליו? הוא עדיין מנצח, בונה, מה זה? איך הם לא הרגו אותו? חבר'ה, אני מרוחזב. אני מאוד מרוחזב, איך לא הרגתם אותו? אולי יותר לאביורים? פחות תותחים יותר לאביורים? יאללה, לאביורים, בוא נשים אותם מאחורה, לא יודע. אבל עדיין נשאר לי כסף. שוטגנים? טוב, שמתי שוטגנים, בוא נראה אם זה עוזר. נו, תהרגו אותו, תהרגו אותו. שוטגנים עוזרים? אוקיי, הוא נשרף. האש אמורה להרוג אותו, נו. חושב שהקטעים על האביור עזר. הוא מת, אוקיי, הצלחנו. ניצחנו את הטירקס. בעזרת חזירים. את זה לא תראו בפארק היורה, אנשים. זה הקרב האמיתי. אוקיי, זה עדיין לא פתח לי, לעזאזל. אני צריך לעשות את כולם, אני חושב. טוב, בוא נראה מה הראשון. אוקיי, הראשון זה משהו נגד מלא ציפורים. אוקיי, אז אני מניח שציפורים נגד ציפורים? יש לי טרודקטיל שאני יכול לשים. אני לא בטוח אם זה יעזור, אבל... אוקיי, לא בטוח. אוקיי, די מקסרים אותי. בוא נחר הציפור הזה, הדינוזאור הזה. דפק, פשוט הורידו אותו. מה לזזל? מורידו לו את הראש? לא! אוקיי, ממש גרועים. פופו מפה, אתם לא עוזרים בכלום. יש לי פה משהו אחר? מעופף? חבר'ה, כשיש לכם בעיה של ציפורים, תשימו מלא גורילות. זה מה שיעזור. בוא נראה. כן, זה מה שיעזור. חבר'ה, גורילות נגד ציפורים. זה לא קרב אפילו, זה ממש קל. אוקיי, יופי, זה פתח לי, אני לא צריך לעשות את כולם. היי, לא רציתי לעשות את הכדורגל, כי פשוט ממש ארוך. ואני רוצה קרבות, אני לא רוצה משחק כדורגל. בוא נראה, פרייס ריבנג'. אוקיי, אוקיי, זה הטורפים, ואני צריך להיות טרף ולהתנקם בהם. אוקיי, זה מה שהשלב הזה אומר. אוקיי, סבבה. אז אם אני הייתי זברה, מה דפק, מה זה? אוסטריץ'. אוקיי. אני פשוט יכול... רגע, אולי פשוט... אני אעשה קליר. אני אלך על קטע כמותי, אוקיי? אני חושב שצריך הרבה, אבל לא יודע ממה. דונקי? קנגרו. אוסטריץ', זברה. בלק בר. חבר'ה, בר? בר הוא טורף, הוא לא טרף. הם אוכלים דגים, הם אוכלים בשר. נהיה למשחק הזה התבלבל. טוב, נשים כאלה, ונשים להם, לא יודע, קצת מיניגנס פה מאחורה. אני חושב שכל דוב שקורא לעצמו דוב טוב, צריך שיהיה לו לפחות מיניגן אחד בחיים. בוא נוריד איזה דוב, רק שיהיה לי כסף. נשים פה מיניגן. אוקיי, בוא נראה. לא, רגע, לא שמתי, אופס. אנשים, דובים זה טורפים. זה לא טרף. לא כזה קל להרוג דוב גם, דובים ממש חזקים. טוב, טוב, זה לא הלך טוב. אני חושב שהקטע זה לא ללכת על חיה חזקה, אלא לשים, נגיד, לא יודע, בוא ניקח, כלבים, חבר'ה, כלבים זה התשובה. מלא כלבים, ולשים להם נשקים, כאילו אין מחר. מלא מיניגנס, אם זה ייתן לי. אוקיי, אני לא יכול לשים מלא מיניגנס, אני הצלחתי לשים שתיים. זה יקר, בוא נפילו לזה לי כסף. טוב, בוא נוריד עוד קצת כלבים, יש לי יותר מדי. בוא נשים עוד מיניגן פה, זה לא, אני לא יכול, אני צריך להוריד עוד. לא, כל הכלבים שלי, למה השקעתי ולשים כל כך הרבה? טוב, עוד מיניגן, נו. אז אני יקר, כמו למיניגן, נו. 500, דפק. טוב, אז נביא לו לאביור, נביא שתי לאביורים, יאללה. אני לא חושב שזה יעזור. אני חושב שעדיין יקסרו אותי. כן, נכנס, אז אלו, אני אמור לנצח אותם. טוב, אולי לא צריך גיר, אולי פשוט באמת צריך ללכת על קטע של מלא, לשים מלא. אוי, פינגווינים הם ממש טובים. קודם הם קסרו אותי. בוא נשים צבא ענקי של פינגווינים. מה זה, פינגוויני חול? מה זה הדבר הזה? נראה לי קצת בצבע חול. אוקיי, יופי. שמתי את הכמות המרבית שאני יכול. אני חושב שזה כמה לאביורים צריך. אוקיי, יאללה, בוא נראה איך זה הולך. כי פינגווינים, ראינו שמפרקים די בק... אוקיי, וואו. אוקיי, אל תתעסקי בפינגווינים. אוקיי, הרגתי את הרוב. עדיין יש חלק שלא הבינו שלא כדאי להתעסק עם הפינגווינים. What the fuck? אוקיי, עפים פה הרבה דם באוויר בחתיכות של שניצל. יופי, ניצחנו! זה היה צפוי. לא להתעסק עם הפינגווינים. בוא נראה מה עכשיו. טופלינג קרייט טאוורס, מה? צריך לשבור את הקופסאות האלה? זה שלב מוזר? אוקיי, הנה הקופסאות. אז אני אשים, לא יודע. עוד פינגווינים, יאללה. אני אהבתי את הפינגווינים. עושים עבודה טובה. יש לי דקה לעשות את זה. זה על זמן, אני שונא זמן. טוב, בוא נראה, מפרקים פה את הקופסאות. מעניין אם נופל עליהם קופסאות, הם מתים. רגע, זה שהקופסאות נופלות, זה לא שובר אותם? משהו פה לא הגיוני. טוב, בוא נראה מה... איך הם מסתדרים עכשיו. בעיקרון הם יכולים להתפזר להרבה, לשבור הרבה ממכה, כי הם הרבה פינגווינים. הקטע שכל פעם צריכים לטון כזה, לעשות צ'ארג'. בא זה, רק אחרי שהם עומדים רגע, הם יכולים להתגלץ. הנה, הוא שבר את הקופסה לבד. טוב, זהו? יש עוד אחד נראה לי, לא? ניצחנו. וואי, נראה לי אני אקח את הפינגווינים לכל שלב. מה זה הפינגווינים המטורפים האלה? שלב הבא. ליזארד סוורם וייבס.
הם באים בגלים. אוקיי, זה הגל הראשון אני מניח? חבר'ה, אתם יודעים מה צריך. מלא פינגווינים! פינגווינים! אוקיי, נראה לי זה מספיק פינגווינים, יאללה. תראו, אני מפרק את כולם עכשיו. אוקיי, מישהו נשאר בחיים? לא, הרגנו את כולם. הנה, הנה עוד גל, הנה עוד גל. יאללה, הגל הבא, גם לפרק אותם. בוא נדע, ממש קל. איפה האתגר פה? הנה, הנה עוד, הם באים עוד. אוקיי, עכשיו הם תוקפים אותי. תראה, הפינגווינים צריכים להתרחק כדי לתפוס תאוצה. אוקיי, הנה, תוקפים הפינגווינים, תוקפים פינגווינים מכים שנית. קשה לשלוט במצלמה הזאת. נראה לי ניצחתי, לא? נשאר אחד. איך שהוא שרד. אוקיי, זהו, מת. וואו, הפינגווינים האלה חזקים. יש עוד אחד פה. חבר'ה, תפרקו אותו. אוקיי, הוא התפוצץ לי פינגווין. מה, יעקומים, לא מצליחים לפגוע בו. יאללה, תנו לו בראש. תנו בראש. הנה, עומד. אוקיי, התפוצץ. חייב להתפוצץ. למה הוא חייב להתפוצץ אם הוא נלחם נגד פינגווינים? אני לא יודע. אוקיי, עכשיו. מה יש לנו פה? What the fuck? יש להם TNT על הראש. קמיקזה. אוי, אוי, אוי. הם הולכים להתפוצץ. הם איזה חיות מחבלות. הם הולכים להתפוצץ עליי. אני מפחד. טוב, פינגווינים? הנה פינגווינים. יאללה, פינגווינים. רגע, אני מתפוצץ. אוקיי, לא הם מתפוצצים. אז בוא נעשה כמה גלים כאלה של פינגווינים. זה גל ראשון, בוא נעיף קצת חלק. זה גל שני. אוקיי, אפילו נותנים לי מלא מקום, כאילו הם רומזים לי שהם רוצים שאני אעשה את זה. אוקיי, בוא נעשה עוד פה. אני אעשה שורות כאלה של פינגווינים מחבלים. טוב, תגידו שלום לפינגווינים. What the fuck? אוקיי, אוקיי. זה לא היה נעים. זהו? היי, זה אפילו לא השתמשתי בכולם. טוב, זה אפילו לא אתגר, הם סתם רצו לפוסץ פינגווינים. תנו לי משהו קשה. זה לא באמת. אל תצאו לי משהו קשה, אני מפחד. אוקיי, מה זה? להציל את טוראי ריאן. מה זה הדבר הזה? אוקיי, יש פה מלא טארטים בכאלה? חבר'ה, אני חושב שאני הולך לשים פינגווינים. בוא נשים עוד פינגווינים? טוב, בוא נשים עוד משהו, בוא נשים משהו אחר. שמתי מלא פינגווינים. בוא נשים איזה טירקס? אני לא חושב שהטירקס יחזיק הרבה נגד הדברים האלה. ראינו איך הלכנו נגד החזירים. בוא נשים עוד פינגווינים. למקרה והטירקס לא יספיק. טוב, יש לי מלא. מקסימום, הטירקס יספג את הדמג' והפינגווינים עשו את שאר העבודה? אוקיי, לוקר? אוקיי, קשה לפינגווינים לעלות. למה הם הולכים בשורה? זה לא טוב, אל תלכו בשורה. אוקיי, הטירקסים מתו? לא, נראה לי זה חי, הוא לא מצליח ללכת פשוט. לא הבנתי אם אני שובר את זה, לא שובר. יורים עליי. אני לא הבנתי מה הולך פה. למה הכל כל כך חזק? נו, הפינגווינים, יש לה... אתם מלא, תהרגו, תהרסו את הדבר הזה. אוקיי, התפוצצתי הטירקס עוד פעם, לא ברור למה. זה פינגווינים עקומים? אוקיי, התפוצץ, יופי. אני פשוט עובר את כל השלבים עם פינגווינים, זהו. צריכים לקרוא לזה פינגווינים, המשחק. טוב, בוא נראה מה מצפה לנו בעתיד. ציפורים. אוקיי, אני חושב שפה פינגווין דווקא לא יעזור. הוא אומר לי להרוג את הציפורים מהעבר על ידי שימוש בטורפים הטבעיים שלהם. אויבים הטבעיים שלהם. שוטגן זה האויב הטבעי שלהם? מה אכל טיירודקטילס? טירקס? ספינוסאורוס? לא יודע, בוא נראה אם זה עוזר. אני לא יודע מה אכל טיירודקטילס. הם היו באוויר בעיקרון. אני חושב שהם מכסחים אותי. למרות שהציפורים האלה די חרה, הם לא עושים הרבה דברים. אוקיי, אוקיי, הם לא הרגו אותי אפילו. הם לא הרגו לי אחד נראה לי. טוב, זה היה קל. נחלתי לשים פינגווינים אפילו וזה הולך לי. אני מרגיש שהכל פה קל מדי. מה זה? אוקיי, בוא נראה. אני חושב שכל דבר שאני אשים יהיה לו משינגן אוטומטית. בוא נראה. אם אני שם פינגווין. אוקיי, זה בא עם משינגן כבר. אז בוא נשים מלא כאלה. יאללה, מלא פינגווינים. יאללה, זה גם פינגווינים וגם יש להם משינגן. זה יותר קטלני מזה. אוקיי, אני אפילו לא צריך את המשינגן. וואי, דפק. מה הולך פה? מה זה? זה מופע זיקוקים. הרמת, ילדים. אוקיי, נראה לי מרגול את הפינגווינים. אני חושב שהפינגווינים לא שרדו את זה. אולי הפינגווינים זה לא התשובה להכל? לא יכול להיות. אוקיי, הפסדתי. אוקיי, אז לא פינגווינים. משהו אחר. דינוזאורים? משהו גדול אני חושב שאני צריך. נחשים. אני יכול רק אחד. לא שווה את זה. בוא נשים משהו אחר. רפטורים? בוא נשים רפטורים. אוקיי, הנה שמתי מספיק. בוא נראה, בכל הם אמורים להתקרב אליי, אני אמור להרוג אותם לפני שהם מתקרבים, כי יש לי משין גאנס. בוא נראה את כמה זה שימושי. אוקיי, אני חושב שהרגתי את כולם. אוקיי, זה לא היה כזה קשה. ייי, עברנו. למדנו לקח חשוב, אנשים. פינגווינים לא עוזר כל הזמן. לפעמים זה לא עוזר. עוד פעם כדורגל? לא, אני מדלג על זה. גורילה גנג. יש מלא גורילות מסביב, ואני צריך להילחם בהם. אולי אם אני אשים טארטים של מיניגאנס, נפזר ככה כמה, ואז מלא פינגווינים? לא יודע. שמתי אולי יותר מדי פה, בוא נפזר אותם בצורה שווה. אוקיי, בערך. בוא נראה עד כמה זה עוזר. אני חושב שלא הרבה. אוקיי, זה לא עזר. אוקיי, אני חושב שאני צריך ללכת עוד פעם על קטע כמותי. הם הרבה. הטארטים עולים הרבה כסף. נשים עוד פינגווינים? אני יכול לשים עוד מלא פינגווינים ככה. ואז אני אשים עליהם פליימסרוורס. ואז אני אבזבז ככה את כל הכסף. בוא נראה. אוקיי, זהו, אין לי כסף. יאללה, פינגווינים תקפו. אוקיי, מתפזרים. יש להם גם לאביורים. אוקיי, אני כבר הרגתי חלק גדול מהם. למרות שיש פה אוסף גדול של גורילות. אוקיי, הם נראים עצבנים. אוקיי, יש פה אוסף של פינגווינים. אני צריך את כולם ביחד אבל. אוקיי, אני חושב שהגורילות מנצחים. אני די בטוח שהגורילות מנצחים. טוב, יאללה, ריסטארט. קליר, מה הורג גורילה בטבע? אריה? יכול לשים אריות. ועד אני אשים להם משהו או שרק אריה מספיק? אני רוצה לשים להם לאביורים. כי אני מספיק כסף. אפשר לי קצת כסף? בוא נשים כלבים, יאללה. זהו, 3 כלבים. טוב, בוא נראה איך האריות מסתדרים. בעיקרון אני גם שורף אותם,
וגם תוקף אותם. יש פה הרבה קרבות שהולכים בזמנית, אני לא יכול לעקוב אחרי הכל. אני מתרכז פה בנקודה כאן. אני חושב שהגורילות מכסחים לי קצת את הרעיות. זה לא הגיוני. אבל אני רואה שהלאביורים עושים אחלה עבודה, אולי אני צריך יותר לאביורים. יאללה, ריסטארט. אני חושב שאני צריך טארטים פשוט. בוא נשים כזה לאביורים, נשים כמה, כי זה אמור להספיק. נעשה פליי, בוא נראה. לא נראה לי הסתדרו, אבל בוא נעשה. אוקיי, אוקיי, אז זה מה שהייתי צריך לעשות כל הזמן הזה, פשוט לשים מלא לאביורים באמצע. לא, זה מביך. כולי מנסה כזה להתחכם, לשים משהו שירוג אותם עם אריה, לא יודע. בסוף צריך לאביורים רק. טוב, טירקס. מיקה טירקס, הוא, הוא רוצה לנקום את המוות שלו, הפרו אותו לרובוט. הוא כזה, היי, אתם זוכרים אותי? אני הטירקס מפארק היורה, באתי לנקום. טוב, בוא נראה איך אני עוצר את הדבר הזה. הוא קצת טופי. פינגווינים? יאללה, פינגווינים. פינגווינים! מלא! זהו, אני לא יכול יותר. בוא נראה, בוא נשים להם גם דברים עליהם, בוא נשים להם... יאללה, לאביורים לכולם. לאביורים מתנה לכולם. זה מה שעזר פעם קודמת נגד הטירקס. בעיקרון לא אמור להיות לו יותר חיים, פשוט יש לו יותר דמג'. טוב, זהו, אני חושב שעשיתי לאביורים על כולם. אוקיי, עכשיו, יאללה. בוא נראה, קודם כל הוא לא פוגע בי, הוא יורה למעלה כל הזמן. אוקיי, הוא כבר נשרף. אוקיי, זה לא קשה בכלל. יש לו יותר חיים, הוא לא מצליח לעשות כלום, מסכן. אתה יודע, נשארו לי הרבה פינגווינים חיים, נכון? פינגווינים תקפו אותו, תקפו! או עד שהם פוגעים בו? כבר שרף לי חצי מהם. אוקיי, הוא נשרף? אוקיי, הוא מת, הוא מת, הוא מת, הרגנו אותו. היי, עוד פעם לאביורים הצילו את היום. כמה מפתיע, לאביורים פלוס פינגווינים. ואם חסר לכם משהו, תוסיפו קצת כלבים, זה תמיד עוזר. דיינו פרייס ריבנג', בוא נראה. אוקיי, יש פה הרבה דינוזאורים. אני נוטה ישר לשים פינגווינים, אבל זה חסום! לא! תקולה על משחק. הוא ידע מה אני רוצה לעשות, והוא חסם לי אותם. טוב, מה אני אמור לעשות פה? אני אמור לשים גיר, כאילו? זה מה שאמור לעזור לי? נשים משהו זול? אני חושב שפה, במקרה הזה, אני צריך מיניגן. ככה מיניגנס, ועם הכסף שנשאר לי, לאביורים. אוקיי, בוא נראה את כמה זה שימושי. קודם כל, אני אמור לראות עליהם לפני שהם מתקרבים, זה תמיד נחמד. אוקיי, ומי שמתקרב, אני שורף אותו. אחלה אסטרטגיה. בוא נראה אם אני מצליח נגד הטירקס, אבל. אוקיי, בינתיים. נשארו שתיים בחיים, הטירקס חי, להם נשאר, יש להם עוד רפטור אחד. אוקיי, נשאר לי רק אחד בחיים. אוקיי, מרגו לי אותו? אבל גם אני הרגתי אותם, נו הנה, הטירקס עוד שנייה מת, הוא נשרף. איך לוז? הרגתי את כולם. זה שאני מתתי גם, זה לא נחשב. אנחנו נשים אחד כזה ענק, ולשים עליו את כל הדברים, שלהם זה יעזור. לא חושב שזה יעזור. בוא נשים כאלה גם. רגע, בוא נוריד קצת. מהכסף שנשאר, אני אשים לאביורים. בוא נראה אם זה יעזור. יש לי פה אחד ענק עכשיו, עם מלא חיים. הוא אמור לשרוף את כולם מלמעלה. בוא נראה, הוא שורף את הטירקס? זה מה שחשוב לי. אוקיי, הוא שורף את הטירקס, יופי. אוקיי, הטירקס לא מת, הולך למות אבל. אוקיי, הטירקס מת, הרגנו את הטירקס. חבר'ה, לא נשאר כלום, יאללה. אוקיי, אני חושב שאני לא מצליח לעשות הרבה, והם הורגים לי אותו. לא, הם הורגים לי אותו. או שהוא דורך עליהם, בורג אותם. או, נראה לי, הרגתי אותו? ניצחתי? ניצחתי! היי! יופי. מה עכשיו? מה זה, למה יש פה פוטמים בצבעים? מה לזזל? אוקיי, יש פה... למה הם בצבעים? למה הם עוקפים אותי? רגע, יש לי מלא כסף. למה שאני פשוט לא אשים מלא פינגווינים? או שאני יכול עוד פעם לשים את הלאביורים? כמו שעשיתי קודם עם הגורילות, זה עבד לי טוב. בוא נראה כמה זה עוזר. פשוט צורף אותם. אוקיי, זה לא נראה קשה. מה? זה הכל? זה כל השלב? זהו? מה? זה לא שלב אפילו. אוקיי. טוב, אני אסיים פה את הפרק, אני מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים עוד פרק של הסדרה הזאת, תזכרו לתת לייק. תבדקו את אפליקציית הסטיקרים. יש קישור למטה בסרטון. תירשמו לערוץ אם אתם לא שומעים. תקבלו את היתר תשאירו למטה. בזו אלה נתראה בפרק הראשון של בוף. להתראות.